הדיון מתחיל ב-18:05. אמור לי את שמך, דרגתך, מספר אישי ותפקידך בצהר. מי אתם? איזה סמכות עצרתם אותי? מה אנחנו מאשים את האיש הזה? הוא חף מפשע. נאמנות זה קודש. מדובר פה בחיי אדם. יש משהו בדבריו, אה? אהובה. הוא לא פוקד. אתה הסנגור שלו פתאום. להגנת המולדת ולחירות ישראל. נשמע. תשמור עלינו, הוא ישמור עליך.